בעזרת השם נמשיך בעניין של ראש השנה. שבוע שעבר נשלים עוד נקודה שקשורה למה שדיברנו שבוע שעבר, בעזרת השם נעבור לנושא חדש. שבוע שעבר דיברנו על המחלוקת שמובא בגמרא בין רבי יהושע ורבי אליעזר, מתי נברא העולם. שרבי יהושע אומר שבניסן נברא העולם, ורבי אליעזר אומר שבתשרי נברא העולם. תודה רבה. ודיברנו על זה שכבר המפרשים של הגמרא, תוספות, רבנו תם, ולאחר מכן רבנו הארי ועוד, כותבים שבוודאי שזה לא מחלוקת במציאות. זה לא שיש איזו שאלה מה היה בהיסטוריה של בריאת העולם. באיזה אופן, אלא הם חולקים על עניינים רוחניים שקשורים לבריאת העולם. הבן איש חי כותב בספר שנקרא אוצרות חיים, הוא כותב שזה בכלל היה מחלוקת בשורשי עולם האצילות. זאת אומרת, יש פה איזשהו עניין רוחני. קצת דיברנו על זה בשבוע שעבר, נסכם איזושהי נקודה שהיא משמעותית בדבר הזה, וגם היא, הלכה, יש בה נפקמין ההלכה למעשה. רבי יהושע, שהיה נקדים, המושג בריאת העולם זה בעצם מה שבורא עולם הניח בבריאה, העלמה. ולכן המילה עולם זה העניין של העלמה. הקדוש ברוך הוא ברא את העולם מתוך מציאות של העלמה. עכשיו, למה הוא עשה את זה? זה מה שחז"ל אומרים, כדי לתת לנו שכר על עבודתנו. וגם הזכרנו את הנקודה הזאת, ששכר זה לא דבר שאנחנו מבינים איזה כפשוטו. שאם אדם... אם אדם זוכה לחזור בתשובה, ללמוד תורה, לקיים את המצוות, זה לא כפשוטו שנותנים לו שכר. אלא למעשה, האדם על ידי התורה, המצוות והתשובה, אדם בורא מציאות חדשה לגמרי. זאת אומרת, מציאות שלא יכולה להיות אלא על ידי ההסתרה והעלמה. לכן, הרמח"ל כותב שאדרבה, עצם העלמה זה גודל חסדו של הקדוש ברוך הוא איתנו. כי בעצם הוא נתן לנו פה דרך לברוא מציאות חדשה נצחית. שבעזרת השם נזכה בקרוב להגיע לשערי הרחמים והחסדים. אז הנקודה הזאת זה למעשה המושג בריאת העולם. כשרבי יהושע ורבי אליעזר שאלו מתי נברא העולם, הם דיברו על שתי מדרגות של העלמה שיש בבריאה. רבי יהושע אמר מדרגה אחת, רבי אליעזר כמובן מסכים איתו את זה, רק הוא מוסיף שיש פה עוד מדרגה של העלמה ושל הסתרה. והכינוי בניסן ותשרי, הסברנו גם למה זה דווקא נקרא על השם ניסן ותשרי, אבל הלכה למעשה זה שתי מדרגות של העלמה בבריאה. רבי יהושע אומר, מה ששייך לבורא עולם שהוא פעל בבריאה זה העלמה הראשונה, מדרגה הראשונה של העלמה. ולא שרבי יהושע לא מסכים עם רבי אליעזר שיש עוד מדרגה של העלמה, זה הלכה למעשה, זה מציאות שיש פה עוד מדרגה של העלמה. אלא שרבי יהושע אומר, זה לא שייך למושג בריאת העולם. מה הכוונה לא שייך למושג בריאת העולם? לא בורא עולם ברא את העלמה הזאת. אז אם לא בורא עולם, אז מי ברא את זה? האדם ברא את זה. זה יותר שייך כבר לבחירה של אדם הראשון, וזה הבחינה של גדר החטא. שבחטא אדם הראשון, שהיינו כולנו כלולים בזה, אנחנו כביכול, לכאורה, לפי הדעה הזאת, אנחנו הוספנו את העלמה הזאת. עכשיו אנחנו צריכים לתקן את זה. רבי אליעזר אומר פה דבר עמוק. רבי אליעזר שאומר בתשרי נברא העולם, הוא אומר, גם את העלמה השנייה בורא עולם, ברא את העלמה הזאת. למעשה, שתי הדברים הם נכונים. כי תנאים לא אומרים דבר לא נכון. הרבנו הרי כותב שכל תנא אומר את דברי תורתו לפי שורש נשמתו. בוודאי שאם הוא זכה להיות תנא, הוא ודאי שתורתו אמת. רק המחלוקות זה נתיבים, זה דרכים בדרכי ההנהגה. למעשה, הלכה למעשה, אנחנו מקצרים בגלל שדיברנו על זה, הלכה למעשה, מה שרבי יהושע אומר, זה בעצם עבודת הבחירה. זה פשוטו. יש טוב, יש רע, האדם צריך לקיים סור מרע ועשה טוב. רבי אליעזר, הוא מסתכל גם רבנו כותב את זה, ולמעשה ידוע שרבי אליעזר היה גדול התנאים, לכן גם חז"ל מכנים אותו, רבי אליעזר הגדול. המגלה עמוקות אומר, על פי דברי רבנו הארי, שהוא היה גלגול של ראובן. רבי אליעזר הגדול, כן, הוא היה גלגול של ראובן, וכשראובן נולד, אז לאה אמרה, ראה השם בעוני.
אז כתוב בספר מגלי עמוקות, ראה ראשי תיבות רבי אליעזר הגדול. היא כבר ראתה את נשמת רבי, אליעזר. כל גלגול. רבי אליעזר יש לו פה איזושהי התבוננות בעומק הדבר, שהוא רואה בעצם את סוד ההוויה של השם. מה הכוונה ההוויה של השם? איך שהשם מתברך עושה את הכל. יש לו התבוננות בנקודה הזאת. אפשר לראות בדרך מסוימת איך רבי אליעזר רואה את זה. יש הרבה דרכים, אבל יש דרך שאפשר קצת למקד את כל הנושא הזה. מכיוון שרבי אליעזר היה גילו של ראובן, אז כל התיקון של ראובן קשור לתיקון של רבי אליעזר, מצד שהוא היה גלגול שלו. וכתוב שהראובן הוא בעל התשובה, הוא פתח בתשובה תחילה. שבוע שעבר הסברנו מה זה הכוונה פתח בתשובה תחילה. הוא לא היה בעל תשובה הראשון, כי אדם הראשון כבר חזר בתשובה, קין חזר בתשובה, תרח חזר בתשובה, שהיו לפני ראובן. אז פתח בתשובה תחילה, אין הכוונה שהוא הבעל תשובה הראשון בבריאה, אלא הוא פתח את שורשי התשובה, הוא הגיע עד לשורש התשובה. זה הכוונה פתח בתשובה תחילה, שנאמר בגמרא על, ראובן. ועוד הגמרא אומרת גם, כל האומר ראובן חטא אינו אלא טועה. גמרא מסכת שבת. לכאורה, אם הוא לא חטא, אז למה הוא חזר בתשובה? וחז"ל עוד משבחים את התשובה שלו, שהיא תשובה מאוד גבוהה. אבל עומק הדבר, זה רבנו ארי כותב, עומק הדבר, על מה ראובן בעצם היה צריך לעשות תשובה. מה בעצם, מה הוא עשה שהוא היה צריך לחזור בתשובה. הידוע, זה כתוב בתורה, שבשעה שרחל נפטרה, יעקב ציווה שהמיטה שלו תהיה באוהל של בלעה, שפחת רחל. ראובן בא בפשט, הוא קינה לאמו. לאמו זה הייתה לאה. הוא אמר, האישה העיקרית עכשיו שנשארה זה לאה. ראוי שהמיטה שלה יהיה באוהל של לאה. מה הוא עשה? לקח את המיטה מהאוהל של בלעה ושם את זה באוהל של לאה. ובאמת, על זה יעקב אבינו אמר לו, פחס כמים אל תותר. עשית מעשה נחפז. וכי אתה לא יודע, אתה לא חושב שאני יודע מה אני עושה? יש לי גם חשבונות שלי. וצריך להתבטל לצדיק, אפילו שיש קושיות על הצדיק, צריך להתבטל. אומר רבנו ארי הקדוש, מה בעצם היה צריך להיות בעניין, למה יעקב באמת, יעקב אבינו באמת שם את המיטה באוהל של בלעה? אומר רבנו ארי הקדוש בשאר הפסוקים, שיעקב ידע שבאותו אחרי פטירת רחל, היו צריך לבות עוד שתי נשמות לעולם. הוא היה צריך לעוד עוד שתי נשמות. יעקב אבינו בעצמו. והנשמות האלה, יש כזה מהלך, הוא מסביר את זה רבנו ארי, שהן יוצאות ממקום רוחני שנקרא אוצר הנשמות. ברגע שהן יצאו משם כדי לבוא לעולם, הם כבר לא יכולים לחזור לשם. בגלל שראובן בלבל את יצויי אביו, הוא מנע מהנשמות האלה להגיע לעולם. כי יעקב אבינו לא יכל לקיים את המעשה והמצווה באותו לילה. אז הוא מנע בעצם משתי הנשמות האלה לבוא לעולם. אומר רבנו ארי, מכיוון שהם כבר לא יכולים לחזור לצער הנשמות, הם עלו לגן עדן תחתון, לחכות להזדמנות שהם יוכלו לבוא לעולם. מתי הייתה ההזדמנות שהם באו לעולם? אומר רבנו ארי הקדוש, ביוסף. מנשה ואפרים, זה היו שתי נשמות שהיו צריכים בעצם, יעקב היה צריך להוליד אותם, לא יוסף היה צריך להוליד אותם. זה הסיבה העמוקה שמנשה ואפרים יש להם נחלה בארץ ונקראים מהשבטים. כי השבטים זה הבנים של יעקב, לא הנכדים של יעקב. הבנים של השבטים הם לא שבטים. ויש סדר מאוד מדויק מבחינת העולמות הרוחניים והנשמות, שהמדרגה של השבטים יותר גבוהה ממדרגת בני השבטים. אז מנשה ואפרים באמת היו צריכים להיות מהשבטים. לכן כשיוסף הביא את מנשה ואפרים ליעקב אבינו שיברך אותם, אז מה אמר לו יעקב? מנשה ואפרים כראובן ושמעון לי הם. ואומר רבנו ארי, בזה הוא רמז שבעצם זה היו צריכים להיות הבנים שלו. ובגלל שיעקב לא הוליד אותם, זה שינה את כל סדר ההנהגה בעולם. כי אילו היה 14 שבטים ולא 12 שבטים, התיקון היה הרבה יותר גדול, והיה הרבה יותר קל להגיע לתיקון. זאת אומרת, המעשה של ראובן, שהוא מנע באותו לילה ליעקב לקיים את המצווה, גרם לקלקול מאוד גדול. כשראובן הבין את זה, ראובן היה צדיק מאוד מאוד גדול, יעקב אבינו מעיד עליו, שהוא בעצם כוחי ראשית עוני, כידוע, זה היה שורש נשמת יעקב אבינו, בא לי בראובן. כשראובן ראה את הקלקול שהוא עשה,
הוא הפסיד את הבכורה. דבר ראשון, יעקב אבינו הפסיד את הבכורה. דבר שני, ראובן הפסיד את הבכורה. דבר שני, ראובן עשה תשובה, תשובה עצומה. אומר רבנו הרי קדוש, שכשאדם עושה הרבה הרבה תשובה, מגלים לו את שורש החטאים. ואז מה הוא ראה? מה ראה ראובן כשהוא עשה תשובה מאוד גדולה? הוא ראה מאיפה נמשכה הטעות שלו, למה הוא היה פחס כמיים על תותר. מאיפה זה הגיע? אומר רבנו הרי הקדוש, באמת מאיפה זה הגיע? שבשעה שלאה, אמו של ראובן, התעברה מראובן, מה קרה באותו לילה? יעקב היה עם לאה, והוא חשב שזה רחל. אז הוא טעה בדבר הזה. בגלל שהוא טעה בדבר הזה, אז מזה יצא, אומר רבנו הרי הקדוש, זה הרי לבן בלבל יצויי יעקב, משם נמשך החיפזון, פחס כמיים אצל ראובן שבלבל יצויי אביו. אנחנו רואים גם את הקשר בין שתי הדברים, בין מה שקרה ליעקב, בין מה שקרה אצל יעקב אבינו ומה שקרה לראובן. כאשר ראובן ראה את זה והבין שבעצם למה הוא עשה את מה שהוא עשה, בגלל הטעות של יעקב, אז הוא הבין שבעצם משם זה השורש של החטא שלו. ואז הוא התחיל להתבונן, רגע, ומה גרם ליעקב אבינו שיעשה את הטעות הזאת? לבן החליף בין לאה ורחל כידוע. ולבן בעצם, בגלל לבן נמשך כל ההשתלשלות הזאת. זאת אומרת, מי אשם פה בעצם בכל המהלך הזה? לבן אשם בכל זה, שהוא בלבל ביצורים, ולכן זה נמשך. אומר רבנו הרי הקדוש, וכי לבן הוא בכלל מציאות שיגרום כאלה קלקולים? וכשהקדוש ברוך הוא לא רוצה שיקרה כאלה קלקולים, יקרו, יש לו רשות לעשות כאלה דברים ללבן, בתוך כל מהלכי ההולדה של עם ישראל, בוודאי שזה לא לבן. אלא מי זה? לובן, הלובן העליון. הכל יצא בעצם מהקדוש ברוך הוא. הקדוש ברוך הוא הניע את כל המהלך הזה. ראובן ראה שבעצם כל המהלך, בעצם מי התחיל להניע את כל המהלך הזה ולעשות את כל הדבר הזה? אין עוד מלבדו, שהקדוש ברוך הוא עשה את זה. אז ראובן אומר, רגע, אני הפסדתי את הבכורה, אני טעיתי, אני גרמתי לכל הקלקולים, וכמה צער עברתי, ועכשיו בעצם מתברר לי שמי עשה את כל זה? בורא עולם עשה את כל זה. ואז מתעורר בעצם ניסיון חדש לגמרי. מה הניסיון שמתעורר? כשאדם רואה, אני עשיתי טעויות, אני נכשלתי, אולי בדברים אחרים, קלקלתי, ואני רואה את ההשלכות של זה. גם יש לזה השלכות לדבר הזה. כשאדם מתחיל לעשות תשובה על מה שהוא עשה, קודם כל צריך לעשות תשובה כפשוטו. וזה המהלך של רבי יהושע, שצריך לעשות תשובה כפשוטו. אחרי שמעמיקים מאוד בתשובה, ולאט לאט מגלים לאדם משמיים, מראים לו משמיים, כל הטעויות שעשית, בורא עולם אומר לאדם, אני עשיתי את זה, אני נעתי לך את כל העניין הזה. זה מה שרבנו אומר בתורה וב, תשובה על תשובה. ואז מתעורר באמת ניסיון חדש לגמרי. מה הניסיון החדש שמתעורר לאדם? אדם אומר, רגע, אני טעיתי, ובגלל הטעות שלי היו כל כך הרבה קלקולים, וגם אני בעצמי כמה הצטערתי וכמה סבלתי בגלל הקלקולים שלי, ועכשיו אני רואה שמי עשה בעצם את כל זה? אין עוד מלבדו, בורא עולם. אז אומר רבנו הרי, אז מה הניסיון עכשיו של האדם? לא לקבל את זה באהבה. גם כשהעץ האהבה, שלא יגיד זה מבורא עולם, לא בסדר. כן, זה נכון, אבל הנקודה החשובה, הנקודה הפנימית פה, זה לקבל באהבה ובשמחה, אם השם עשה כך, אני לא מבין למה. ראובן לא מבין למה בורא עולם עשה את כל השתלשלות הזאת. אנחנו גם כן לא מבינים למה הוא עשה את כל זה, אבל אם הוא עשה, הוא יודע מה הוא עושה, ויודע שזה רק לטובתנו. כשאדם זוכה לקבל באהבה את הנקודה הזאת, כתוב בספרים שזה נקרא תשובה מאהבה. ואז, למה העוונות של האדם מתהפכים להיות זכויות? כי מי עשה אותם? אומר רבי צדוק, מתברר לאדם באמיתות הלב שזה בורא עולם עשה את הדבר הזה, ממילא כל מה שהוא עושה זה רק לטובה. אז אם כך, הכל לטובה. למעשה, מרבי יהושע ורבי אליעזר, בעצם אנחנו רואים שזה שתי בחינות בעבודה רוחנית. רבי יהושע זה עבודה של הפשט, זה לעשות תשובה כפשוטו. זה
קודם כל לקיים סור מרע ועשה טוב, ומה שטעינו, לעשות תשובה. להגיד לקדוש ברוך הוא, אבא, טעיתי, עשיתי תשובה. כשאדם יתמיד בתשובה, בבחינה של רבי יהושע, אז הוא יגיע לעבודה של התשובה של רבי אליעזר. מה זה התשובה של רבי אליעזר? לקבל את ההנהגה של הקדוש ברוך הוא באהבה ובשמחה. לא לכעוס על בורא עולם. באמת הלכה למעשה זה, לזכור, עכשיו הרבה צדיקים כותבים את זה בספרים שלהם, גם בחסידות, גם בבעלי המוסר. הקדוש ברוך הוא ברא כל איבר באדם לתכלית מסוימת. בשביל מה נברא הפה? אנחנו אומרים את זה בשחרית של שבת. כי כל פה לך יודע וכל לשון לך תשבח. זאת אומרת, להודות לקדוש ברוך הוא. אז אנחנו צריכים לעשות, אחד מענייני התשובה של הכנה לראש השנה, להגיד, לעשות שיחות שלום עם הקדוש ברוך הוא. כל מה שכעסנו עליו בדרך, הקפדנו עליו, לא תמיד מצא חן בעינינו ההנהגה שלו, להגיד לבורא עולם, בסדר, זהו. אני עושה תשובה על זה שלא שמחתי מספיק ולא קיבלתי מספיק באהבה את ההנהגה שלך. וזה פועל בעצם בתשובה של המדרגה של רבי אליעזר. והרבנו כותב בליקוטי מוהר"ן בתורה ז' חלק שני, אז רבנו אומר שיש בחינה של בן ותלמיד. לרב יש בחינת בן ויש בחינת תלמיד. אז רבנו מסביר מה ההבדל בין בן ותלמיד. אז אומר שהבן נמשך מעצמות המוח של של הרב. כי במקרה שהוא הוליד, הצדיק שמוליד, אז הבן שלו נמשך, בגלל העניין ההולדה, הוא נמשך מעצמות המוח. ואילו התלמיד מקבל מבחינת התורה של מבחינת התורה של הצדיק. אז רבנו אומר שרבי אליעזר הוא בחינת בן, ורבי יהושע הוא בחינת תלמיד. ההשגה הזאת, שאדם מבין שגם מה שאני לא מבין, וגם מה שנראה לי לא טוב, ומה שנראה לי קשה, הכל בא אך ורק מטובתו ומאהבתו של הקדוש ברוך הוא אלינו, בזה אדם נוגע בעצם בנקודת העצמות. זה נקרא בחינת בן, ואז השלמות. לכן רבנו אומר, שאף על פי שאדם עשה תשובה שלמה בתור עבר, אף על פי שאדם עשה תשובה שלמה, ואחר כך צריך לעשות תשובה על תשובה. מה זה תשובה על תשובה? התשובה אחת זה על הדברים הטובים, הלא טובים שעשינו. התשובה השנייה זה שלא קיבלנו את ההנהגה של הקדוש ברוך הוא מספיק באהבה ובשמחה. צריך לעשות, כמו שאמר לי איזה יהודי, יום אחד הוא עמד בניסיון גדול, ברגע האחרון ניצל מזה, אבל היה לו צער מאוד גדול. אז הוא אומר שמרוב הצער הולך לשדה להתבודד, לא יכול ללכת אפילו הביתה מרוב הצער. ישב על הרצפה בשדה והתחיל לפקוט, לפקוט מרוב צער. ואז פתאום נפלה לו מחשבה. במחשבה זה יצא לו דיבור מהפה. הוא אומר, אני אפילו לא, זה לא בא ממני. הוא אמר, פתאום יצא לו דיבור. הוא אומר לקדוש ברוך הוא, אתה יודע מה? בוא נעשה הסכם. אני לא כועס עליך שלקחת אותי למקום הזה, ואתה אל תכעס עליי שהלכתי למקום הזה. זה נקרא שיחות שלום. זה עכשיו חודש אלול, אנחנו מקווים שזה כבר ממש לפני הגאולה, להתחיל לעשות שלום עם הקדוש ברוך הוא. לא לכעוס עליו, וגם להגיד לו, אני לא כועס עליך שעשית לי מה שעשית לי, ואל תכעס עליי שעשיתי מה שעשיתי. זה למשל. צריך לכתוב את זה שם, לא נשכח. ואם אתה יכול, אם יש לך איזה עורך דין, תעשה זה ממש בתור חוזה משפטי. אנחנו עושים, אתה יודע, היום שעושים שיחות שלום בין מדינות, מאגנים את זה במשפט. אז אנחנו רוצים לעשות זה ממש עם עורך דין, ולהגיד לקדוש ברוך הוא, זהו, אני לא כועס עליך יותר על מה שעשית לי, וכנגד זה אל תכעס עליי מה שעשיתי. זה השיחות שלום של חודש אלול. עכשיו נראה עוד נקודה שקשורה לראש השנה. לפני כמה שנים קצת דיברנו על הנקודה הזאת. אחד התורות שרבנו אומר, אתם רוצים לשאול משהו אולי לפני שאני אמשיך? כן, שהוא היה עם רחל, ואז הוא היה עם לאה וחשב על רחל, חס ושלום, לא יצאו בני תמורה. השאלה שאתה שואל, זה כבר הראשונים שואלים את השאלה הזאת. שואלים את השאלה, ברוך אתה, במלך העולם שהכל נהיה בדברו. הרמב"ן ועוד שואלים את השאלה הזאת. יש שתי תשובות. יש שתי תשובות. אני אגיד לכם, יש שתי תשובות לזה.
התשובה הכללית זה שזה לא נקרא בכלל בן תמורה. מדוע לא? מכיוון שכאשר אדם יודע שהוא נמצא עם אישה מסוימת, והוא יודע שהוא נמצא איתה והוא חושב על אישה אחרת, זה בן תמורה. פה יעקב אבינו לא ידע. כן? זאת, הוא חשב שזה רחל, כי הוא חשב שהוא באמת הוא נמצא עם רחל. בן תמורה, הגדרה של בן תמורה, זה הגדרה אחרת. אתם מבינים את ההבדל? שאדם נמצא עם אישה מסוימת, נגיד שקוראים לה שושנה, והוא יודע שהוא נמצא עם שושנה, והוא חושב על אישה אחרת. פה זה לא היה המקרה הזה. הוא לא ידע שהוא נמצא עם לה. זה טעות. ובטעות אין בן תמורה. זה תשובה אחת. ויש עוד תשובה, יש עוד תשובה, שזה קצת בכיוון שאתה הלכת, אבל בכיוון שני. זה דבר מעניין. לא היה לו שום מציאות גשמית ליעקב אבינו. ברגע שהוא קיים את המצווה, הוא היה לגמרי דבוק בעולם האצילות. לא היה לו שום שייכות עם עניין גשמי. אז שתי תשובות למה זה לא היה בן תמורה. עכשיו, נראה נקודה נוספת שהיא גם קשורה מאוד לעניין של ראש השנה. בתורה ח' חלק שני, רבנו אומר שיש דבר שנקרא תפילה בבחינת דין. תפילה בבחינת דין, רבנו אומר, זה לא טוב. כי תפילה צריכה להיות בבחינת תחנונים. אנחנו לא באים בדין עם הקדוש ברוך הוא, אנחנו צריכים לבוא בבקשת רחמים מהקדוש ברוך הוא, להתחנן לפניו, לא לריב עם הקדוש ברוך הוא. ואז רבנו אומר שכשאדם מתפלל בבחינת דין, אזי עשית רעך בולט את התפילות שלו. ורבנו מסביר שיש תאוות של העולם הזה, ובפרט התאווה הידועה, אז יש בחינת דין בתפילה של האדם. אז רבנו אומר, מה נעשה כנגד זה שעשית רעך בולט עכשיו את התפילות של עם ישראל, ובפרט שבוודאי בדורות שלנו שיש כל כך הרבה שיגונות, הרבה פעמים אנחנו באים באיזושהי בחינת דין לקדוש ברוך הוא, וצריך לדעת שברגע שאנחנו באים להתפלל, אז כל כעס, כל הקפדה שיש לנו בלב, זה כבר איזושהי בחינה של דין, יש בזה בחינה של דין. אז השואל רבנו, מה עושים כנגד זה? מה ההצעה והתיקון של, כנגד זה? בדרך אגב, השאלה הזאת גם שאלו את הרב מוזנר, זכר צדיק לברכה, בשו"ת שבט הלוי, הוא מביא את השאלה הזאת, קצת בדרך אחרת, אבל זה אותו עניין, ואמרו לו, איך אנחנו יכולים להתפלל? אז הרב מוזנר כותב שאנחנו סומכים שיום אחד אנחנו נעשה תשובה ונבדה את כל, את כל התפילות שבלה מאיתנו עשית רעך. כך זה הרב עונה. רבנו למעשה כותב עניין אחר. אומר שם תשובה אחרת בנקודה הזאת. אז רבנו אומר שיש צדיק שהוא יכול להתפלל בבחינת דין, וכשהוא מתפלל בבחינת דין, עשית רעך מרגישה שזה חלק, זה חלק שלה, זה התפילות שלה. ואז, אבל התפילה בבחינת דין של הצדיק, רבנו קורא לזה בעל כוח גדול, שיכול להתפלל בבחינת דין, אז רבנו אומר שהתפילה הזאת, התפילה הזאת זה לא כמו שאר התפילות, אבל עשית רעך לא יודעת את זה. ואז היא באה לבלוע את זה, לקחת את זה לחלקה, את התפילה של הצדיק מבחינת בעל דין. אז רבנו אומר בלשון הזאת, זה לשון משל, כמובן היא משמעות עמוקה. אז אומר, רבנו אומר שהתפילה של הצדיק מבחינת דין עומדת בבית הבליעה של עשית רעך, וגורמת לה, לא רק שהעשית רעך לא יכולה לבלוע את התפילה הזאת, אלא היא גורמת לה להחזיר לקדושה את כל מה שהיא בלה עשית רעך. זאת אומרת, כביכול, רבנו אומר בלשון כזאת, היא מקיאה ומוציאה מתוכה את כל מה שהיא בלה, היא מקיאה ומחזירה את זה לקדושה. כך רבנו אומר. למעשה, הקטע הזה שבתורה ח' הוא מאוד מאוד סתום ונעלם. כמו שרבנו מתגבר על הכוח המדמה. תכף נדבר על זה. זה קשור לזה, תכף נדבר על זה. אז רבנו אומר שיש כזה דבר, אבל זה מאוד מאוד לא מובן מתור דבר רבנו מה באמת הפעולה ומה עושה התפילה בבחינת דין. כי גם שרבנו אמר את הלשון הזאת, שזה עומד בבית הבליעה של עשית רעך, כמובן שזה לשון משל. זה לא, זה צריך להבין, ודאי להבין שיש בזה עומק, עומק גדול מאוד בדבר הזה. רבנו למעשה גילה פה לא טפח, על פית הטפח וכיסה אלפי טפחים.
בכל התורה הזאת. אבל רבנו אומר, כגון, הוא נותן דוגמה של תפילה בבחינת דין, כגון פנחס, זה כתוב על פנחס, ויאמר פנחס ויפלל, מלמד שעשה פלילות עם קונו. אז רבנו נותן לנו דוגמה של תפילה בבחינת דין. והמקור של כל המקור שפנחס התפלל גם בבחינת דין, מובא בגמרא במסכת סנהדרין בדף פ' א', שם הגמרא אומרת שפנחס ויעמוד פנחס ויפלל הייתה מגפה, ועל זה פנחס התפלל שתתבטל המגפה. אז לא כתוב ויעמוד פנחס ויתפלל, אלא ויפלל. אז הגמרא שואלת, מה זה, למה כתוב ויפלל? אז אומרת הגמרא, מלמד שעשה פלילות עם קונו. מה זה פלילות עם קונו? רש"י כותב שמה, פלילות עם קונו, ריב. רב עם הקדוש ברוך הוא. פנחס רב עם הקדוש ברוך הוא. אומרת הגמרא, ביקשו מלאכי השרת לדחותו. היה מידת הדין על פנחס. מידת הדין, למה אתה רב עם הקדוש ברוך הוא? יש מגפה, אתה רב עם הקדוש ברוך הוא? תתחנן לפניו שתתבטל המגפה. זה התפילה מבחינת החנונים. מה אתה רב איתו? אומרת הגמרא, ביקשו מלאכי השרת לדחותו, אמר להם הקדוש ברוך הוא, הניחו לו, יבוא קנאי בן קנאי, משיב חמה בן משיב חמה, וראוי שתפילתו תלך עד עולם. מה הכוונה עד עולם? המסבירים, המפרשים של הגמרא, הראשונים מסבירים, עד עולם, כל הדורות, התפילה הזאת עומדת לזכות עם ישראל. אז זה לא מובן. זה מאוד, המלאכים רואים את התפילה הזאת כתפילה לא ראויה, תפילה לא טובה. אנחנו יכולים להבין את המלאכים. רש"י אומר, הוא רב עם הקדוש ברוך הוא. הם אומרים, לא רבים עם הקדוש ברוך הוא. מה זה, רוצים לבקש בקשה מהמלך, המלך גרם את המגפה, אתה רוצה שהוא יסלח וימתיק ימתיק את זה, תבקש מהקדוש ברוך הוא ברחמים ותחנונים. אז זה מובן מה שהמלאכים, אבל לא מובן למה הקדוש ברוך הוא אומר להם, הניחו לו, יבוא קנאי בן קנאי, משיב חמה בן משיב חמה, ולא רק שאני לא מקבל את הטענה, את ה... כתרוג של המלאכים על פנחס, שראוי לדחותו, הכוונה להורגו, אלא לא רק זה, ונהפוכו, התפילה הזאת תלך ותגן על עם ישראל כל הדורות. זה לא מובן, מה זה הקיצוני, המהפך הקיצוני בין מה שהקדוש ברוך הוא אומר לבין הדעה של המלאכים. למעשה, לפני שנים הזכרנו, שכמעט לא דנים בזה בעומק הדבר, מה באמת קורה שמה, אבל אחד מהצדיקים שדן בכל הסוגיה הזאת זה הגאון מווילנה. בספר מכתב מאליהו בכרך ד' עמוד 100 הוא פותח פתח להבין את עומק הסוגיה הזאת, מדוע בעצם התפילה של פנחס התהפכה להיות לכל כך לטובה אצל הקדוש ברוך הוא. הגאון מווילנה מציין שיש עוד מקום שאנחנו רואים בגמרא תפילה בבחינת דין. זה מובא בגמרא במסכת ברכות דף למד א', דף למד ב', שם הגמרא אומרת שהיו עוד צדיקים שהתפללו ככה לקדוש ברוך הוא. הדוגמה הראשונה שהגמרא מביאה זה חנה. חנה עשתה דין עם הקדוש ברוך הוא. היא באה, התפללה שיהיה לה בן. זה הרבה שנים התפללה, יש כמה דעות בחז"ל, יש אומרים 20 שנה, יש אומרים 30 שנה, יש אפילו דעה של 100 שנה התפללה חנה. יש בזה דעות, אבל כל כך הרבה מאוד שנים התפללה. התפילה של חנה לא התקבלה, לא נולד לבן. ואז מה עשתה חנה? היא ראתה שהקדוש ברוך הוא לא מקבל את התפילות שלו, היא באה איתו בבחינת דין. מה הכוונה הבאה את כל הדין? היא אמרה, הייתה תלמידת חכם, חנה, היא אמרה לקדוש ברוך הוא, אתה הבטחת בתורה שאישה שבעלה מקנה לה, שהוא חושב שהיא סוטה, ואם באמת היא לא עשתה מעשה, הבטחת שהיא תיפקד בבן. אז אני אומר לך מה אני הולכת לעשות. אני הולכת להכריח אותך לתת לי בן. אני הולכת לגרום לבעלי שמאוד אוהב אותי, אלקנה, שמאוד אוהב אותי, שיקנה לי. הוא ייקח אותי להשקות מי סוטה. אני בוודאי לא אעשה שום דבר, אבל אני שאלקנה ייקנה לי. ואז הוא יביא אותי לשתות מי סוטה במשכן. אז היה המשכן. אבל אני נקייה. אני נקייה. ואז כתבת בתורה שאתה בהכרח נותן לי בן, אז אתה תהיה חייב לתת לי בן. אז אומרת חנה לקדוש ברוך הוא, אז למה לך כל העניין הזה? תן לי בן ולא להיכנס לכל הדבר הזה. אומרת הגמרא,
התקבלה תפילת חנה. בטענות האלה התקבלה תפילת חנה. ממשיכה הגמרא ואומרת, מה? בניסים. נכון, נכון, זה בניסים. ממשיכה הגמרא ואומרת, עוד מקרה של תפילת בחינת דין. כשהיה כל העניין של אליהו הנביא בהר הכרמל, אליהו הנביא פנה לעם ישראל ואמר להם, עד מתי תפסחו על שתי הסיפים? תחליטו, ימינה, שמאלה, אם אתם רוצים לעבוד את העבודה זרה הבעל, לכו אחריו. אבל, ואם אתם רוצים, לכו אחרי הקדוש ברוך הוא, מה זה פרווה, ופעם ככה, פעם ככה. אליהו הנביא בעצם הוכיח את עם ישראל. אומרת הגמרא, את עם ישראל הוא הוכיח, אבל הצדיק תמיד גם מתפלל על עם ישראל. מה אומר לקדוש ברוך הוא? אמר לקדוש ברוך הוא, אתה הסיבות את ליבם אחורנית. כביכול הוא מאשים את הקדוש, כביכול הוא מאשים את הקדוש ברוך הוא. אומרת הגמרא, מניין שהודע הקדוש ברוך הוא לאליהו הנביא שנאמר באשר הרואה אותי. אומרת הגמרא שהקדוש ברוך הוא הודע לטענה כנגד אליהו, כנגד אליהו הנביא. אז זה אנחנו רואים פה שלוש דוגמאות, פנחס, חנה ואליהו. יש עוד כמה דוגמאות. משה גם, לכן אינם מספרך. אם אתה לא גואל את כל עם ישראל, גם מבחינת דין. שזה גם מבחינת דין, כן. הגמרא שם מביאה גם, שהוא אמר לקדוש ברוך הוא, מאז שבאתי בשליחותך, הראות על העם הזה, זה גם תפילה מבחינת דין. אנחנו משאירים את הקדוש ברוך הוא. אנחנו יודעים, קודם דיברנו, שצריך לקבל כל הנהגה של הקדוש ברוך הוא באהבה. משה לא יודע את זה, אליהו לא, הנביא לא יודע את זה, חנה, הם לא יודעים את היסודות האלה. אז מה בעצם, למה הם עשו בעצם את הדבר הזה? ואנחנו רואים שהתפילות שלהם התקבלו ופעלו מאוד. חנה זכנה להיפקד בבן, שמואל הנביא, גדול הנביאים, אחרי משה רבנו, גדול הנביאים בכל הדורות שמואל הנביא. הוא המשיך את המלוכה לעם ישראל, הוא המליך את דוד, שאול ודוד. מי הוא התחתן אליהו הנביא? מי הוא התחתן? אני לא זוכר את השם שלה. לא זוכר? לא. שקול גם כמשה ואהרון. אז זה להבין בעצם, הרי תפילה בבחינת דין זה מעורר דין. רבנו אומר, עשית רעך, לוקחת את התפילות האלה. הגמרא אומרת, לוי הטיח דברים כלפי מעלה והתלה ברגליו. היה אחד המוראים, היה בגבול תקופת התנאים והמוראים לוי, והוא התייח דברים כלפי מעלה. הוא נענש על זה. למה לוי נענש, ובמקרים האלה אנחנו רואים שהתפילות כן התקבלו, ולא רק שהם התקבלו, עוד פעלו פעולה מאוד גדולה, יותר מאשר תפילות אחרות. אומר הגאון מוילנה, הרב דסה מביא את זה בספר מכתם אליהו, שסוד גדול מאוד יש בדבר הזה. אומר, שהנהגת העולם שורשה בעולם שנקרא עולם האצילות. פירוש הדבר, כל מה שקורה בעולם, כולל העבודה שלנו, כולל התיקונים, כולל ההכנה לשכר, הכל בעצם זה עולם האצילות. אם ננסה קצת להבין את הדבר הזה, זה נקרא עולם המחשבה. זה התוכניות של תיקוני הנשמות, של מאורעות הבריאה, הכל זה נמצא בעולם האצילות. כמו ש... אם יש איזה מפעל שמייצר משהו או צבא שצריך לתת לאיזה מבצע, חייב להיות קודם לזה, או בתוך כדי זה, חייב להיות קודם לזה בעצם תוכנית, אסטרטגיה. האסטרטגיה, התוכנית של הדבר זה נקרא עולם האצילות. רק שעולם האצילות מנהיג את כל הבריאה. את כל הבריאה עם כל פרטיה, באופן שאנחנו לא יכולים להבין את הדבר הזה. מסביר, הרב דסר מביא את היסודות האלה בשם הגאון מוילנה. מסביר, ובעולם האצילות, הנהגה של עולם האצילות, משם בעצם משתלשל שיש עבודה ויש בחירה לאדם, ומילא גם יש שכר ועונש, כי יש בחירה, אז יש גם את השכר ועונש. ואת כל המציאות שלנו בעצם, היא בעצם מתוכננת מבריאת העולם בעולם האצילות. הוא מסביר, הרב דסר מסביר, שבעולם האצילות יש שורש עולם האצילות. ושורש עולם האצילות בלשון של המקובלים נקרא ג' ראשונות דעתיק, או בכינוי שרואים את זה הרבה בספרים, רשע דלא התיידע. רשע דלא התיידע הוא שורש לכל עולם האצילות. מה שמה אנחנו לא יודעים. מה בעולם האצילות? יש דברים שאנחנו כן יכולים לדעת. התורה, המצוות,
העבודה, השכר, העונש, זה בעצם, השורש הזה התוכנית בעולם המציאות. אבל רשע דלית ידע, אנחנו לא יכולים להבין את זה. לכן זה גם נקרא בארמית, רשע דלית ידע, ראש שלא נודע. זאת אומרת, החוכמה שקשורה להנהגה ואנחנו לא משיגים אותה. אז הכתוב, על זה כתוב, במופלא ממך אל תתבונן. אל תחקור במופלא ממך. אומר הרב דסלר, לחקור ברשע דלית ידע אסור. אבל לצדיקים יחידים מותר להתבונן ברשע לא תדע לזמן קצר, אבל מיד לחזור בחזרה. רק לזמן קצר. מה ההתבוננות שלהם? ברשע דלא התידע למעשה, זה שם מתגלה דעתו של רבי אליעזר. מה הכוונה? השם עשה את הכל, השם עושה את הכל, והשם גם יעשה את הכל. מראשית ועד אחרית. עכשיו, אסור לנו להתבונן במקום הזה. למה אסור לנו להתבונן במקום הזה? מה הסיבה? זה יביא קלקול, ומה הקלקול? בבחירה. עכשיו הקדוש ברוך הוא רוצה שיהיה עולם של עבודה ושל בחירה. ותגיד, אבל שמה זה ידוע שזה הכל עושה בורא עולם? בסדר, אז אנחנו לא מבינים איך זה מסתדר. זה הקושייה הידועה של הידיעה והבחירה. אז אנחנו לא יודעים איך זה מסתדר. אבל אנחנו עובדים את הקדוש ברוך הוא פה בתמימות ובפשיטות. שיש בחירה, אסור מרע ועשה טוב. אומר הרב דסלר, בשם הגאון מבין חידוש מאוד גדול. אסור לנו לעלות למקום הזה, אסור לנו להתפלל בהבנה ובדעת של המקום הזה, אלא בתנאים מיוחדים מאוד. שיש תנאים מיוחדים מאוד, מותר לנו להתפלל בדבר הזה. דבר ראשון, התנאי הראשון צריך להיות צדיק, שהוא כל כך קדוש וטהור, עד שאין לו שום נגיעה במידות שלו. זאת אומרת, הוא לא מתפלל מרגש של כעס או מרגש של הקפדה, אלא כבר זכה לזכך ולתקן את המידות שלו עד שהוא בבחינת היסוד הפשוט. הכוונה, מה זה היסוד הפשוט? כל רגשות הלב שלו זה על פי השכל ועל פי התורה והאמונה. אין כזה דבר שהמידות מנהיגות אותו, כמו שאצלנו. אדם כועס, אז הוא יכול שלושה ימים להכעס מנהיג אותו, במה שמוביל את האדם. אדם יש לו איזו תאווה, יכולה לשגע אותו כמה ימים, הדבר הזה. הכוונה... שנייה, רק רגע. שנייה. הרב, כן? הרב הסעונה, איך הוא התחתן את ישוע בינוי? יש שאלה גדולה. שאלה קשה מאוד. נכון. קשה מאוד מאוד. יוסף, לא להפריע עכשיו, השיעור מוקלט. כן, זו שאלה גדולה מאוד. קודם כל, מי מותר לו לגשת בכלל למקום הזה? תפילה וחדים? קודם כל, צדיק, שהוא נקי לגמרי, ואין שום דבר שהוא פועל בעצם מתוך המידות או התאוות שלו. זאת אומרת, הוא צריך להיות זך ונקי לגמרי. אז זה חייב להיות התנאי הראשון. התנאי השני זה שגם אם יש צדיק שהוא נקי לגמרי, עדיין זה עדיין לא אומר שהוא מותר לו. מה התנאי השני? שכלל עם ישראל צריכים את התפילה הזאת. צריך לפעול משהו בשביל כלל עם ישראל. שתי הדברים האלה ביחד, שהצדיק נקי לגמרי, ועם ישראל צריך עכשיו איזו המתקה מיוחדת, ולולי זה, חס ושלום יתעורר מידת דין קשה על עם ישראל, מותר לצדיק אז לפעול את התפילה הזאת. מהי התפילה הזאת? אומר הרב דסלר, לזמן קצר, רק לצורך העניין הזה, מותר לו לעלות להתבוננות, וברשע דלא התידע, ולהתפלל מתוך המקום הזה. ומה זה תפילה מתוך המקום הזה? שהצדיק יודע שברשע דלא התידע, שמה אחד היסודות הגדולים, השם עשה, עושה ויעשה את הכל. ואין עוד מלבדו. ואז כשמתעוררת מידת דין על כלל עם ישראל, ויש צדיק כזה שלא מדבר עם הקדוש ברוך הוא מכעס, או מהקפדה, או מאיזה התמרמרות, אלא בניקיות גמורה, שכל הלב שלו זה אור של שכינה, יש לו בלב, זאת אומרת אהבת השם ויראת השם ולא אהבות העולם הזה. אז אם הוא רואה, שהוא רואה שכלל עם ישראל צריכים את הדבר הזה, מותר לו לעלות לתפילה הזאת לזמן קצר, לעלות לרשע דלא התידע, ואז בינתיים בדרך הוא מברר, יש כף דלת בתי דין, הוא מברר את התביעות, את הקטרוג שיש על עם ישראל, בכלל ובפרט, הוא מברר אותם, ואז הוא רואה, יש קטרוג. הוא לא יכול לבטל את הקטרוג בשום טענה. בבתי דין אין לו שום אפשרות לבטל את הקטרוג. יש דברים שהם מעבר ליכולת לקטרג אותם, ואז הוא עולה לשורש הבתי דין, שזה נקרא רשע דלא התידע, ואומר לקדוש ברוך הוא,
יודע, יש הרבה דינים, כביכול, אני אומר את זה בלשון קצת ציורית, כן. אז הקדוש ברוך הוא אומר לו, טוב, מה אני יכול לעשות? אז הצדיק מותר לו להגיד לקדוש ברוך הוא, אתה עשית את הכל. אתה עשית את הקלקול, אתה עשית את הירידה, אתה עשית את העבירות, אתה סיבות את ליבם אחורנית. וזה פנחס עושה פלילות עם קונו, הכוונה אומר לקדוש ברוך הוא, כל החטא הזה של דור המדבר, כל מה שקרה, שזה היה קשור לעצת בלעם, כל זה, בסופו של דבר, אתה עשית, זה הריב. זה התפילה בבחינת דין שכביכול מטילה את האחריות על הקדוש ברוך הוא. ברגע שיש את התנאים הנכונים לדבר, שזה רק צדיק נורא מאוד, ועם ישראל צריך את זה, הקדוש ברוך הוא אומר, מודה באשמה. מה זה, ואשר הראותי, ואז מה זה פועל הפעולה הזאת, ואשר הראותי, ממתיק את כל הדינים מעל עם ישראל. כי אם, זה, אם הצדיק יודע שאומר לקדוש ברוך הוא, הרי אנחנו יודעים שזה אתה עשית, מיד זה ממשיך רחמים וחסדים על עם ישראל. לכן הרב דסלר מביא בשם הגאון מווילנה, שהצדיק לא יכול מתי שהוא רוצה לעלות. קודם כל צריך, הוא צריך לבדוק אם אפשר להמתיק את הדין בדרך אחרת, לא בדרך של, לעלות למקום כזה גבוה. וכשהוא רואה שאין דרך אחרת וכלל ישראל צריכים את זה, מותר לו לעלות את זה, בתנאי שהוא גם במלחתו באמת פועל מהמקום, מהנקודה הזאת. זה בכללות מה שרבנו אמר, בכללי מה שרבנו אמר על תפילה בבחינת דין. השאלה, מה זה שייך לנו? בסדר, יש כזה דבר, יש כזה דבר רוחני. אז גם רבי נתן כותב בליקוטי הלכות, גם הרב נחמן מצ'רין בספר פרפרות לחוכמה אומר שעיקר, מה שרבנו גילה את זה, גם הוא אמר את התורה הזאת, זה היה בראש השנה. מה שרבנו אמר את התורה הזאת, הוא רמז לנו רמז מאוד גדול על כל העניין של ראש השנה. מה הוא בעצם אמר לנו? בראש השנה, אם יגיע אליי אדם, אם יגיע אליי אדם, שאני לא אצליח להמתיק ממנו את הדין בשום אחד מהקו ד' בתי דין, אז וצריך להבין שיש בחינות בתוכנו, בכל אחד, זה לא שאדם הוא ב-100% במקום הזה, אבל יש חלקים בנפש שבעצם כבר מידת הדין כל כך מקטרגת עלינו, שאי אפשר להמתיק את זה בשום דרך. רבנו אמר, אם יגיעו אליי באופן כזה, אז אני יכול לעלות למקום הזה שנקרא תפילה בבחינת דין, ולאמץ זכות על האדם מצד בורא עולם, מראשית ועד אחרית, אתה עשית את הכל. ואז זה ממשיך רחמים ופותח שערים של תשובה לאדם שבבחינה הזאת. לכן רבנו אומר, הראש השנה שלי עולה על הכל, שאין דין ואין איזה כתרוג שאני לא יכול לבטל בראש השנה. מהצד הזה, שאם הוא יכול ללמד זכות על האדם, אז הוא מלמד זכות בקו ד' בתי דין. אבל אם הוא לא יכול לפעול את זה בקו ד' בתי דין, אז רבנו גילה לנו את כל התורה הזאת לגלות לנו על ראש השנה שלו, שהוא יכול לעלות למקום הזה וללמד זכות על האדם. למעשה, הרב דסלר מסביר, הפעולה הזאת היא חייבת להיות מהירה, והוא חוזר בו מהפעולה הזאת. מדוע הצדיק חוזר מהפעולה הזאת? מה הסיבה? כי אם הוא נשאר עם הטענה הזאת, הוא למעשה מבטל את כל מידת הדין, כל העבודה. ובורא עולם עדיין לא רוצה שיבטל את העבודה. לא רוצה, עדיין, עד שיבוא משיח צדקנו, אנחנו צריכים לעבוד אותו. 80% מתגרשים, למה? יוסף, 80% מעם ישראל מתגרשים, למה? יוסף, מה עכשיו? זה בגלל הציפורים, אחר כך אני אסביר. מה? זה בגלל הציפורים. ציפורים? כן. אחר כך אני אסביר. באמת זה בגלל הציפורים. אז למעשה, הפעולה של הצדיק זה לא לבטל את סדר ועולם העבודה. כי בורא עולם רוצה שיהיה עבודה, והצדיק לא עושה דבר נגד רצון של הקדוש ברוך הוא. אלא כל הפעולה היא במקום שאי אפשר, במקום שאי אפשר לבטל את הדין מעל האדם, כי הקטרוג הוא מאוד מאוד גדול, וכולנו יודעים שמגיעים בכל מיני מצבים לרבנו. בפרט, הנשמות מרגישות שיש פה מישהו שיכול לעשות להם ישועה שאין בשום מקום אחר. לכן גם אנחנו רואים, ברוך השם ראינו את זה במשך השנים האחרונות, מגיעים אנשים ש... בוא נגיד ככה,
במשך השנה צריך להתרחק קצת מהאזור שלהם, כי אפשר לדעת באיזה צד יהיו היריות או המטעני חבלה. ובכל אופן מגיעים לרבנו. מה הסיבה? אי הוא לא חזלה, מזלה חזלה. הם מרגישים שיש פה פעולה שיכולה להמתיק את הדין, מה שאין שום מקום אחר. רבנו אמר את התורה הזאת למעשה. רבי נתן והרב מצ'רין אומרים, הוא אמר לנו את התורה הזאת שנדע מה הכוח של ראש השנה של רבנו, שיכול לבטל מעלינו את הכל. עכשיו, הביטול שהוא פועל זה לא לבטל למעשה את מידת הדין, אלא מה שצריך כדי לתת לאדם את האפשרות כן לעבוד, בזה הוא פועל, ואז בעצם אז הוא מביא אותנו לבחירה. על ידי התפילה הזאת הוא מביא אותנו בעצם למציאות העבודה. רבנו, לכן גם רבנו זה היה מהצדיקים שיכל לפעול את הפעולה הזאת. מדוע? כי זה צורך הדורות שלנו. הדורות שלנו גלוי וידוע לפני בורא עולם מה זה עקבתא דמשיחא, איזה ירידות רוחניות גדולות יהיו עד שאנשים יהיו קשורים עם הסתרא אחא. יש כזה בחינה שנקראת קשירה עם הסתרא אחא, או בלשון מודרנית התמכרות. זאת אומרת שהאדם כבר לא יכול לצאת בכוחות עצמו, אדם לא יכול לצאת מהמקום הזה, זה הקשירה. ואנחנו יודעים היצר יש לו כוחות מאוד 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 גדולים. הדרך שהקדוש ברוך הוא הכין לנו לדורות שלנו לצאת בעצם מהמקום שאדם לא יכול לצאת, זה התפילה בבחינת דין של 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 ראש השנה של רבנו. לכן רבנו אמר, בראש השנה אני יכול לפעול פעולות מה שאני לא יכול לפעול כל השנה, כי מותר לו לעלות בראש השנה, מותר לו לעלות לתפילה בבחינת דין, והוא יודע בדיוק את הגבול ואת המידה הנכונה כמה להתפלל בבחינת דין, שהכוונה היא לא לבטל את עולם הבחירה והעבודה, אבל כן לאפשר למי שכבר לא נמצא בגלל הירידה שלו, הוא לא נמצא שם, זה מאפשר לו כן לעבוד. אז זה בעצם אנחנו מקבלים את זה בראש השנה. מכיוון שנפעלת הפעולה הזאת בראש השנה, רבנו אומר שתוך כדי זה גם רבנו פודה הרבה מאוד נשמות שבראש השנה הזה שהוא פודה אותם, הם עוד לא יודעים בכלל שהם נבדות. זאת אומרת, הוא יכול להיות בכלל בראש השנה הזה להיות בטיול, אולי עכשיו יש טיולים לאיים הקריביים או להוואי בראש השנה. יש כל מיני אירועים בעולם בראש השנה, אחד נסע לטיול. הוא נסע לזה, הוא יושב בראש השנה, הוא יושב שם על איזה חוף באים הקריביים, אולי בהוואי, מסתכל על הזה, ורבנו כבר הוציא את הנשמה שלו. הוא לא יודע את זה. אדם חוזר הביתה, אומר, דווקא הייתה נסיעה טובה. איך אנחנו יכולים לדעת שרבנו פדה אותו? לפי ראש השנה אחרי זה. שתראה אותו באומן, אז תדע שכבר בראש השנה הקודם, רבנו כבר פדה את האדם. כמו שסיפרנו, זה... היה איזה יהודי, הוא הגיע לשיעור בחולון לפני חמש, שש שנים. הוא סיפר לי שבראש השנה, אני דיברתי איתו אחרי פסח, הוא סיפר לי, ראש השנה האחרון שהיה, זאת אומרת שבעה חדשים לפני זה, הוא היה באיזה מסיבת טבע באירופה, בגרמניה. הוא אומר, בכלל, הוא הסביר לי שיש סדר עולה. רואים, זה הכל זה לעומת זה עשה אלוקים. יש עלייה בקדושה, גם במסיבות יש עלייה. זה גם, דרך אגב, זה גם מסתדר, כי מסיבה זה מלשון סובב. בטבע זה גימטרי האלוקים, מסיבות הטבע, זה הכל זה כל מקיפים של שמות אלוקים. מה? לא, זה עלייה, זה עלייה. עלייה. איך זה גימטרי האלוקים? הטבע זה הטבע. הטבע. הטבע, גם שאומרים הטבע, אלוקים זה עם קוף. לא, זה עם אי, זה לא עם אי. האלוהים עם אי. כן, בוודאי. אז על כל פנים, הוא היה בראש השנה, הוא היה היה באירוע הזה, שמה הוא סיפר לי, גם מכירים אותו, הוא סיפר לי שהוא התחיל לקבל אירועי תשובה בתוך המסיבה. אז הוא חשב, הוא הבין, הוא אמר, אין סתירה בין לרקוד במסיבת טבע ולחשוב על הקדוש ברוך הוא, מה זה סותר? אז זה לא הסתדר לו. הוא חשב שאין סתירה, אבל הוא ראה שזה לא יסתדר. ברוך השם, זה מי שם הוא חזר לארץ וחזר בתשובה. היום הוא כבר בעל משפחה, ברוך השם. אברך, לומד. אבל על כל פנים, באותו שנה, זה שהכרנו, אז לפני ראש השנה, אחרי זה, שנה אחרי זה, הוא ביקש ממני שאני אעזור לו למצוא
מקום לישון באומן, אז סידרנו לו באחד הדירות שהכרנו. אחרי יומיים שלושה באומן באו האנשים שהיו בדירה ואמרו לי, מה הבאת לנו לפה? אז פחדתי, אמרתי, אולי זהו, מתנהג איתנו יפה וזה, אמרתי לה, מה קרה? הם אומרים לי, כל בוקר בשלוש ורבע, הכי מאוחר שלוש וחצי, הוא מאיר אותנו. הוא אומר, באומן לא ישנים אחרי שלוש וחצי. וזה צריך ללכת להספיק למקווה, לפני ניגוני השחר, לפני תפילת שחרית בנץ, צריך להספיק תיקון הכללי על הציון, ואז מקווה, תיקון הכללי, יצא לו, שזה בדיוק, ואז מוכנים, בשלוש וחצי, מתעוררים ומוכנים לתפילה. עכשיו הם לא רוצים, הם רוצים לישון, הם לא רוצים איזה, הם לא רוצים איזה. אז הלכתי לדבר איתו, אמר לי, איך אפשר לישון באיזה? אחרי שלוש וחצי, איך אפשר לישון באומן? אז ככה הרגעתי את דעתו, אמרתי לו, תראה, תחשוב, לא כל אחד, אתה במשך שנים לא היית ישן אף פעם בנץ, בשעות האלה לא היית ישן. תמיד עסקת בתיקול הכללי בשעות האלה. היו כל מיני עשבים למיניהם שעזרו לך להיות מהבחינה הזאת. אבל על כל פנים, זה רבנו פודה את הנשמות בעניין של ראש השנה. בהלכה למעשה, מה זה שום? מה זה אומר הלכה למעשה? באותם מקומות שלאדם יש יצר רע יותר חזק ממנו, והוא לא יכול להתגבר, וצריך לדעת, אין אדם שאין לו איזה בחינות כאלה. זה לא חייב להיות דווקא במעשים, זה יכול להיות ברצונות, במחשבות, בדיבורים, וגם הרבה פעמים גם במעשים, שהאדם באמת לא רוצה את הדבר הזה, והיצר רע יותר גדול ממנו, יותר חזק ממנו. זה אחד מהדברים שבעצם נמצאים בדור שלנו מאוד. צריך לשים לב, כמו שאמרנו, זה לא חייב להיות עבירה, זה יכול להיות רצון לעבירה. יכול להיות מחשבה לא טובה, תאוות, מידות וכן הלאה. באותם הבחינות שזה יותר חזק מהאדם, פה זה לדעת שהראש השנה של רבנו והתפילה בבחינת פודה אותנו. מה זה הפדיון הזה? זה להמשיך לנו כוח במקום שאנחנו מצד עצמנו לא היינו יכולים. זה למעשה, זה הפעולה, הלכה למעשה, מה שאנחנו מבינים, זה העניין של ראש השנה. דבר שני זה הפדיון של הנשמות. וגם זה יש נפקמינה לנו, שבעזרת השם, גם לפני ראש השנה, בראש השנה, להתפלל על עם ישראל מתוך ההתקשרות עם רבנו. מתוך שאנחנו יודעים שעל ידי הצדיק נעשה פדיון לכל הנשמות, ואנחנו מתפללים על עם ישראל, זה פועל מאוד הדבר הזה. זאת אומרת, הלכה למעשה, כמובן מי שיכול לנסוע, ובוודאי שיש עניין גדול מאוד לנסוע, אבל מצד שני, מי שאנוס מלנסוע, שלא יחשוב שהוא מאבד את העניין של הקיבוץ והעניין של ההתקשרות עם רבנו. אם יש מניעות מאוד גדולות, אז איפה שאדם נמצא, אם הוא יכול להיות עם אנש, יש הרבה תפילות של אנשים שקשורים לרבנו, מה טוב, אבל גם אם אדם נמנע ממנו הדבר הזה, עצם העובדה שאדם מתקשר עם רבנו, בפרט לפני ראש השנה להדליק נר לכבוד נשמת רבנו, לעשות התקשרות עם רבנו, עם כלל הנש, ודאי יודע שגם יש לו שייכות עם כל העניין של הקיבוץ. כי רבנו, יש לפעמים, רבנו אמר לעשות מסירות נפש כנגד מניעות. אבל אתה יודע שלפעמים יש מניעות שבאמת האדם לא יכול לנסוע. קצת ביררנו את זה עם זקני הנש, לא על כל מניעה רבנו אמר שצריך למסור את הנפש. רב לוי יצחק בנדר אמר, דוגמה, הוא אמר, אם אדם אין לו כסף לנסיעה, הוא צריך לקחת הלוואה. והוא, לפי המציאות שהוא יודע, לא בניסים, לפי המציאות שהוא יודע, אין לו אפשרות להחזיר את ההלוואה הזאת. אסור לו לנסוע. בראש השנה. למה? הוא אמר, אם אדם לוקח הלוואה ואין לו דרך להחזיר את ההלוואה, מה זה? מה זה גזל? אז הוא אומר, מותר לך להיכנס עכשיו לחנות לגנוב כסף בשביל לנסוע לרבנו? אז זה זאת אומרת, כי יש מניעות שהן באמת אמיתיות, זאת אומרת, זה באמת הנהגה שלא לנסוע. אני לא יכול להתקרב לסיום, כולם דוחפים אותי, אני לא יכול לנשק אפילו את הציון. אתה לא צריך לנשק את הציון. יוסף, איפה שאתה נמצא, רבנו איתך. אבל הוא נמצא בכל העולמות. נכון?
תקציב בחודש, אדם נמצא שיש לו משפחה, יכול להוציא מיטוי בחודש 10,000 שקל. זה לא משהו שקורה. והשאלה, 2,000 שקל בשבילו, זה לא כזה מצד אומדן, ודאי שלא... אז זה מצב אחר. אמרנו בכוונה, מציאות קיצונית. שזה נכון, לא אמרנו לו שאסור לקחת הלוואה, לא זה המשמעות. אם אדם רואה אפשרות להחזיר את ההלוואה, פשוט כן צריך לקחת. אמרנו, מצב קיצוני, האדם יודע שאין לו שום אפשרות להחזיר את ההלוואה. רב לויצק אמר, אסור לו לקחת את ההלוואה הזאת, זה גזל. יש כל מיני מצבים שזה כבר, אדם לא יכול לנסוע. הקושי הוא, תראה, הלכה למעשה, זה באמת הרבה פעמים יש קושי לברר האם זה, מה הגדר, כשלאדם יש מניעה, מה הגדר של המניעה. האם זה דבר שכן צריך לעשות מסירות נפש או לא. זה שאלה, למעשה, אני אומר מניסיון, זה אחת השאלות הקשות במשך השנה. ולפני ראש השנה מגיעות הרבה שאלות. השבוע נכנסתי לרב לשאול אותו כמה מקרים כאלה, ולקבל את הכיוון הכללי. על אחד המקרים, אמרו לי בשום פנים אופן שלא ייסע. לכן אנחנו אומרים, מה שאני אומר כרגע זה לא הבירור של הסוגיה, כי הבירור של הסוגיה זה כל מקרה לגופו, באמת לברר את זה, וזה לא פשוט, צריך הרבה תפילות, הרבה בירור בנקודה הזאת. אבל שנדע שבאופן כללי יש כזה דבר, יש דברים. עכשיו, היה בעיה ש... מי שיכול להסתבך מאוד, אז הרב אמר לי שלא ייסע. והוא היה נחרץ, אני הופתעתי, כי חשבתי ש... אני הייתי בטוח שהרב יגיד זה, שייסע. אמר לא, שלא ייסע. לא משנה, אחר כך, אחרי כמה שעות הוא התקשר, הוא אמר שכן ייסע. לא, הוא פעל, אז היה נראה שהוא ממש פה פעל משהו, בנקודה הזאת. אז על כל פנים זה... צריך לדעת שיש יש מציאות כזאת. הנפקמינה היא שחשוב לדעת, אני אומר, מצד אחד ודאי שאנחנו צריכים לעשות הכל כדי לנסוע ולהיות בקיבוץ. אבל אני מחדד את הדברים האלה, שלא לחשוב שאם לא היינו בקיבוץ, כאילו כביכול, חלילה, אנחנו לא סילקו אותנו מהתלמוד תורה של רבנו. רבנו... יש לו שלוחות, יש לו כל מיני מקומות. אדרבה, גם מאיזושהי בחינה יראו לנו לפני שנתיים, לא נתנו להגיע לאומן. ולא, מי שקשור עם רבנו לא תיקן, ודאי שכן. כל התיקונים של ראש השנה נמשכו. אני לא יודע, גם לי יש את השאלה הזאת. זה אשכנזי, השאלה הייתה כאן, למה אתה מתפלל? מה עושים עכשיו עוד ענייני באומה, זה לא רצה לבין משהו. כן, השאלה אפילו מחריפה, זה כבר לא מציאותי להתפלל. זה... גם אם כולם היינו רוצים, כן, גם אם היינו רוצים, אנחנו מציעים שמה שכן אפשר להיות, כמו הערבית הראשונה, או הערבית שנייה. השאלה היא, יש, הרב דיבר בצורה מאוד מאוד חזקה על העניין של התפילות בקלויז בראש השנה. עכשיו, אנחנו רואים מצד המציאות שזה באמת לא מציאותי. ומצד אחד אנחנו אומרים ברוך השם שזה לא מציאותי, זה ריבוי האוכלוסין. זה סיבה שאיתה, זה ודאי שזה בלתי אפשרי. עכשיו, יש גם עוד סיבות, שאנשים במפורש, בפרט אנשים שרגילים לתפילה ספרדית, הם בכלל לא מבינים מה מדובר שם. הם צריכים 12 שנה להתפלל בראש השנה כדי להתחיל להרגיש איזשהו חיבור. זה גם סיבה, גם נקודה. לא נקודה מבוטלת, הנקודה הזאת. לכן אמרנו שמה שאדם יכול, יתפלל בקלויז. לפחות תפילה אחת, שתיים, שלוש, ארבע תפילות. רוב. מה? רוב.
כן, הברך הוא ערבית, מנחה. מה? כן, ערבית ומנחה זה בפשטות הרבה יותר קל. ועושים התקשרות, וברגע שם. עכשיו, השאלה היא פה, הפשט זה ודאי ככה. כי הרי זה, הרי לא הביאו אותנו למצב שיגידו לנו, אין לנו תיקון, ואנחנו בעצם לא יכולים לעשות את התיקון. כי אי אפשר, כי זה לא מציאותי. השאלה היא יותר על הדרך של הרב. אז כמו בהרבה דברים, הרב זה חידה, דבריו זה חידה, צריך לפרש את זה. והרבה פעמים הרב בכללות מעורר לעניין מסוים, שהוא רואה את החשיבות של זה, ואז הוא יכול להגיד לך את הלשונות ואת הביטויים הכי קיצוניים והכי חריפים שיש בבריאה. ומתוך שיחות או מקרים אישיים שיצא לי גם לברר, וגם הרבה יצא לי לדבר עם המלכה, עם הרצנני ועוד הנקודה הזאת, רואים שזה דברים שצריך לדעת מאוד איך לקבל את הדיבורים של הרב. אמרת שאתה רואה שיש הרבה אנשים שהם מתחילים נקיות צדיק באמת צדיק נקיות האור, השני שיהיה מעל את זה לכלל המשרד. חנן כשהוא חברה התחברה לזה, לא התחברה לזה. הרב דסר נוגע בשאלה הזאת, הוא שואל את זה באמת, הוא שואל ומאיר את ההערה הזאת. הוא אומר שחנה, הם היו נביאים, גם חנה וגם אלקנה בעלה, הם היו נביאים, והיא ראתה שעניין ההולדה של שמואל הנביא זה קשור לכלל עם ישראל. במה? שהוא צריך להמשיך לגלות את המלוכה בעם ישראל, כמו שבאמת קרה. לכן אומר הרב דסלר, לכן זה קשור לכלל ישראל. הוא באמת, הוא נוגע בנקודה הזאת. היו 14 שבטים, ואז היינו מסתובבים לגבי הרבה, אבל עיקרון כאילו, גם 12 שבטים שבאוסף כאילו, בנוסף, למה היה 12? אמרת שהיה 14. נכון? כאילו, כאילו, שבאוסף בלעקולים. כן. לא, בסדר, לא. אף על פי כן, זה לא העניין של כמה אנחנו מונים את השבטים. אנחנו באמת מונים בעצם, סך הכל עכשיו אנחנו למעשה, אנחנו מונים 14 שבטים. כי אולי 13, טוב, זה תלוי איך אנחנו מתייחסים. אלא הכוונה היא שאילו מנשה ואפרים היו נולדים מיעקב אבינו, אז קודם כל באמת המספר היה 14, ה-12 הקיימים פלוס מנשה ואפרים. אבל מה, יותר מזה זה שסדר השתלשלות הנשמות מאוד משפיע ברוחניות, על העולמות הרוחניים. ואז היה סדר של תיקון שבנוי בעצם על 14 שבטים ולא על 12 שבטים, כמו שזה עכשיו. ואז באמת אנחנו לא יודעים מה היה קורה אילו הם היו נולדים ליעקב אבינו. אנחנו יודעים שהיה בזה עילוי גדול, היה בזה דבר גדול מאוד, אילו זה היה קורה. מה בדיוק היה קורה, איך הייתה ההנהגה, מה היה קורה מזה, אנחנו לא יודעים. כי לא גילו לנו את הדבר הזה. ודאי שכן, ודאי שכן, אבל אף על פי כן עדיין יש הבדל אם הם היו נולדים מיעקב אבינו בעצמו. אפשר לגעת בטיפה במפגש של הגירושים המצוקים? איפה יוסף? וואלה. לא, אולי יש, לא. זה היה בבדיחותא או שזה היה? לא, זה היה... הכוונה הייתה, בסיפורי מעשיות, אז רבנו מספר שהיה יללות בשתי מדינות, בשני ערים, היה יללדות. היום מגיע הלילה וכולם היו מייללים. וזה למעשה משבעת הקפצנים. ואז הקפצן בעל הצבא רקום, אמר, יש בזה פרטים, אני מדלג, הוא אמר, הוא הלך עם עוד צדיקים לעזור למדינה שבלילה מייללת. ואז
כשהם הגיעו למדינה, נהיה הלילה, ואז הצדיקים שבאו איתו גם התחילו לילל. אז הוא אמר להם, אתם באתם לעזור, עכשיו גם אתם צריכים עזרה. אז הוא אמר להם, בסדר, אתם רואים שאתם לא יכולים לעזור, אבל על כל פנים תגידו לי, למה ההיללות האלה? אז הם אמרו, אנחנו לא יודעים. אתה יודע? אז הוא אמר להם, כן, אני יודע, אני ודאי, ככה אומר, אני יודע ודאי. ואז הוא מספר להם שיש זוג ציפורים, זכר ונקבה, והם זוג אחד בעולם. והם איבדו אחד את השני. והרבה זמן הם מחפשים אחד את השני, זכר ונקבה, עד שראו שהם לא יכולים למצוא, אז הזכר עשה כן ליד עיר אחת, והנקבה עשתה כן ליד עיר אחרת, והמרחק בין שתי ערים זה 1,000 פרסאות. וכשמגיע הלילה, הזכר והנקבה הם מתעוררים בגעגועים מאוד גדולים אחד לשני, ואז הם מתחילים להילל. ובני המדינה נדבקים מהיללה של הציפורים, לכן הם מייללים. ודאי שרבנו מרמז פה דברים נוראים מאוד בסיפור הזה, אז הם שאלו אותו והם מאוד התפלו על מה שהוא אמר להם. אז הם שאלו אותו, ואתה יכול לעזור להם, לתקן את זה? אז הוא אמר, אני יכול לעזור להם. אמרו לו, איך? אני משליך קולות, אני יודע להשליך קולות, אני יכול להשליך את כל הקולות שבעולם, ואני יכול גם לגרום לקולות להישמע בכל מקום שאני רוצה בעולם, לא פה. אני אשליך את זה פה ואני אשמיע את זה במקומות אחרים לגמרי. ואני גם יכול לפעול שהקולות האלה יישמעו מתי שאני רוצה. ואז הוא אמר להם, אני באמצע הדרך, אני אשמיע לנקבה את כל הזכר מאמצע הדרך, ואני אשמיע לזכר את כל הנקבה מאמצע הדרך, ואז הם התחילו לעוף לאמצע הדרך, ואז הם ייפגשו. זה בכלליות מה שרבנו אומר. ודאי שרבנו מרמש פה דברים עמוקים מאוד. בשורש, מה שהזכר והנקבה זה בוודאי שזה הכוונה שאין איחוד קודש הבריך ובשכינתי. שמה זה למעלה. אבל כשיש פירוד למעלה, יש פירודים למטה. אז הפירודים מתבטאים בהרבה דרכים. אחד מהם זה הגירושים. מה שלא כל כך קשה להסתדר אחד עם השני, זה באמת זה בא מהשורש הזה. שאין ייחוד למעלה, אז המנוגדים לא יכולים להבין אחד את השני. זה גם כל הרבן אומר, כל העולם מלא מחלוקות. כי כשהציפורים נפגשים למעלה, שהם ביחד, אז יורד שלום לעולם. מה זה שלום? להבין את הצד המנוגד. זה בעל ואישה, זה שתי הפכים בבריאה. וצריך דעת גדולה מאוד שתרד מהייחוד העליון, שתרד שיהיה שלום בין הבעל ואישה. אז לכן שאל למה יש הרבה גירושים, כי הציפורים לא ביחד. זה גם העניין של השורש של הפירוט של המוח והלב. כי המוח זה בחינת הציפור הזכר, והלב זה בחינת הציפור הנקבה. לכן המוח היום יודע המון דברים. ותוך כדי זה שהוא לומד כאלה דברים גדולים, הלב פתאום הולך לנוסע לחוץ לארץ בכלל, לטייל. מה? אם הוא נוסע לאומה זה טוב, אז הוא כן שומע למוח. אבל אדם עומד בתפילת 18, וכתוב, בסידורים הספרדים כתוב, איפה זה תפילת 18? באיזה? מה? בעולם האצילות. אז במה זה עולם האצילות? זה המקום הכי גבוה נוכח פני השם, לקבל פני השם. איך אנחנו עומדים ב... אתה יודע להסביר את זה? אתה יודע להסביר את זה. כולנו יודעים להסביר אותך. בפשטות, עולם האצילות זה העולם הכי גבוה, זה למעלה מכיסא הכבוד, אנחנו מדברים עם השם, אנחנו עומדים מולו. ואיך שאנחנו אומרים, השם שפתי תפתח, פתאום חושבים על הבנק, ומה נעשה מחר, יש קיקול ביכולית. פתאום אדם את כל הסדר יום שלו מעביר במהירות ובצורה מאוד מיושבת ומסודרת בתפילת, בעולם האצילות. בסדר, נכון, אתה צודק, אבל למה זה נגרם שאנחנו כן יודעים את זה, וזה הפירוט בין המוח ללב. אף פי שהמוח יודע שעכשיו אני בעולם האצילות, הלב אומר, זה לא מעניין אותי עכשיו. זה מה שהאישה אומרת לבעלה, הבעלה אומר מה האישה, לא מעניין אותי מה שאתה... להקדשת השיעורים של הרב להצלחה, לזיווג, שלום בית, רפואה, לעילוי נשמת. התרומה עבור עזרה להפצת התורה. ניתן לפנות לטלפון 02-650-2929. תודה רבה ותזכו למצוות.
הירשמו לערוץ של הרב ויישארו מעודכנים.